אנחנו מקדמים בברכה את הראשון לציון הרב הגאון הרב אליהו בקשי דורון, שזכינו ונמצא איתנו. הרב אלישע דיבר על הענווה והאחווה ועל השלום בעם ישראל, ומה יותר מתאים מלתאר את הרב אליהו בקשי דורון בפסוק דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אנחנו מקדישים את השיעור לעילוי נשמת חנה בת שושנה זיכרונה לברכה, וכן על ידי קהילת רעות ורפואת חיה סיוונית פרידה בת רבקה, השם ישמריה ויציליה. חבר קהילה נוסף ביקש עכשיו תוך כדי, אינה שלו עברה אירוח מוחי, בעזרת השם שיהיה לה רפואה שלמה, מרים סרל בת רחל בלומה. הרב אליהו בקשי דורון, שליטה בבקשה. כדאי להתבונן קצת מה המיוחד בחג השבועות, איך להתכונן לחג השבועות. כל חג יש לו את המצווה שלו, ובורא העולם נתן לנו לא רק את המועדים, נתן גם את האפשרות להתבטא, להרגיש את המועדים. לכל חג יש מצווה מיוחדת. חג הפסח, חג המצות, סוכות, שמו כן הוא חג הסוכות. אבל חג השבועות, מלבד העניין של מקרא קודש, לכן כל מלאכת העבודה לא תעשו, מלבד הקידוש, הדברים העקרוניים, המצוות העקרוניות של יום טוב, אין מצווה מיוחדת שמאפיינת את החג. ראש השנה, יום תורה יהיה לכם, מצוות השופר, אפילו יום הכיפורים, היא ניתנת ברשותכם, יש את המצווה, לא רק של עינוי, את המילואים. למה בחג השבועות אין מצווה מיוחדת? החגים, גם בתפילה אנחנו מגדירים בדיוק את המהות של החגים. זמן פסח, זמן שבועותינו, חג הסוכות, זמן שמחתנו. חג השבועות אין הגדרה מיוחדת על הרגשה והפחות. אם כך, איך מתכוננים לחג השבועות? ובדרך כלל יש עוד דבר, כל חג אחד כתוב אלה מועדי השם ותקראו אותם במועדם. העולם נתן לנו ימים מיוחדים שהגדיר בדיוק את היום ואת הקדושה שלנו. בראש השנה, בחודש השביעי ואחד החודש, פסח ב-15 יום, בחג בתשרי. בחג השבועות למעשה אין תאריך. לא כתוב ברשימה, לא רק שחג השבועות, אנחנו קוראים לו חג השבועות, אבל בתורה זה גם לא נסתם בתוך חג השבועות בכלל. חג הביקורים, לא יותר. לא רק שאין איזה שם מיוחד, אלא לא תאריך מיוחד. מתי מקיימים את חג השבועות, ששמו כן הוא, סופרים, ספרתם לכם 7 שבתות ללמוד תהיינה, כשגומרים את הספירה, אז חג השבועות. היום אנחנו יודעים כולם שזה חג השבועות בו' בסיוון. אבל בתורה זה תלוי באמת
בקידוש החודש, אין שום תאריך, אלא הגמרא אומרת, עצרת, לפעמים בה' בסיוון, פעמים ב' בסיוון, זה תלוי, אנחנו יודעים שזה לבד בסיוון. ומגדירים בזה זמן מתן תורתנו. חג השבועות לא מוזכר בתורה בתור זמן מתן תורתנו. זה נכון, זה זמן מתן תורתנו. זה 7 שבועות ימות תהיינה, ואז תעבדו את האלוקים על ההר הזה, מיציאת מצרים עד מתן תורה, היה 7 שבועות ימות תהיינה, וזה חג זמן מתן תורתנו. אבל בתורה זה לא כתוב. זה מוזכר בתור חג הביקורים, לא מוזכר לו תאריך, והדברים אומרים דרשני. יותר מזה, כשאנחנו היום אומרים באו בסיוון, אנחנו חושבים שזה באו בסיוון. אבל בגמרא כתוב עצרת, פעמים ה' בסיוון, פעמים באו בסיוון. זה תלוי אם חודש אייר מלא או חסר. אם הוא חסר, אז באמת זה ו' וז' בסיוון. ככה שגם זמן מתן תורתנו, כשאנחנו אומרים את זה היום, לא ברור מתי זה. פעמים בחמישי, פעמים בשישי בסיוון. הגמרא אומרת שברור לנו ב100% שיצאו במצרים, לא יצאו ביום חמישי. ומתן תורה היה ודאי ביום שבת. כך שביום חמישי השבת זה לא 50, זה 51 יום. ובכל אופן, אז גם זמן מתן תורתנו זה לא בתאריך, גם במציאות זה לא ביום החמישי. ובכל אופן, השבועות אנחנו חוגגים אחר השבועות ואומרים זמן מתן תורתנו ביום חמישי. והדברים אומרים דורשני. לא מבחינה מעשית, כשאנחנו צריכים להתכונן לקראת ראש השנה, תמיד יש כוננות. בפסח 30 יום קודם יש לה את התכונות, ובסוכות את 4 מינים, את הכל, איכשהו החינוך. ואחר המעשים מתעוררים הדרגות, ונותן לנו מצוות מעשיות כדי להקשיב אותנו, להקים אותנו ליום, לקדושה של היום. חג השבועות אין מצווה מיוחדת חג השבועות. והשאלה היא באמת כמה זה כך. ואיך נתכונן לחג השבועות, ואיך נקבל את חג השבועות, באמת. גם חג השבועות זה זמן מתן תורתנו, אנחנו צריכים חגים לעשות משהו רציני. פעולה מעשית, זה מצווה מעשית, שנרגיש שאנחנו במעמד הר סיני, שקיבלנו ככה. בדרך כלל, הסיסמה שאנחנו שרים בחג השבועות, זה מעשה ונשמע. כולם, כולם דור יראה נעשה ונשמע. אבל צריכים לזכור טוב טוב שלמעשה הנעשה ונשמע נאמר לא בהר סיני, לא ברמת הר סיני, אלא כמה ימים קודם. שלפני שהגיעו להר סיני, עוד הרבה לפני שהגיעו שם החודש, יש באחד לחודש, ביום הזה באו מדבר סיני, אבל אז באמת, בבקשה, הוא אמר למשה רבנו, בוא תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, נתן לנו את התנאים, לפני שהגענו למעלה סיני. אתם ראיתי ימי שעשיתי במצרים, וישא אתכם על כתפי החיים בעתה. אם שם מה התנאי, מה הבקשה של הקדוש ברוך הוא, הדרישה, אם תשמעו בקולי ושמעתם בקולתי, ועשיתם אותם, ואז אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי לאלוש, אלה הדברים אשר דיבר משה בני ישראל. משה רבנו מעביר את הדברים לעם ישראל, אז עם ישראל אומר כל אשר דיבר השם מעשה ונשמע. אבל זה היה עוד 3 ימים לפני מעמד הר סיני. זה היה נעשה ונשמע. אבל למעשה כשהגיעו להר סיני הם לא אמרו כבר מעשה ונשמע. אבל לכאורה היינו צריכים להגיד מה היינו חושבים, מה צריכים לעשות עם ישראל
ביום חג השבועות לעשות משהו דוגמת מעמד הר סיני. כמו שהמצות לפני הפסח, כמו הסוכות, בסוכת קדושת עולי ישראל, היו צריכים לעשות משהו להרגיש שאנחנו נמצאים במעמד הר סיני. את המעשה לשעה אמרו קודם, אבל כדאי לשים לב. מה למעשה אברהם לעם ישראל עשה במעמד הר סיני? ותעשה ונשמע, קיבלו קודם ואמרו כל אשר אדירה שנעשה ונשמע. הם באו להר סיני, נכון היה 3 ימים, 3 ימי הגדולה, הכוננות גדולה ביותר והכל, ואחר כך אחרי 3 ימי הגדולה באו להר סיני. אבל מה עשו בהר סיני? נשים לב טוב טוב. איך התורה מגדירה מהו מעמד הר סיני? כבר כשמשה רבנו הגיע לפרעה ואמר לו, ביקש ממנו שלח עמי ויעבדוני. הוא ביקש שאנחנו רוצים לעבוד את השם בעבודה. ואותו דבר כך בפסוק תעבדון את האלוקים על ההר הזה. אחרי 7 שבועות מה עושים, מה היה במעמד הר סיני? עבודה, תעבדון את האלוקים על ההר. מה זה עבודה? אנחנו רגילים לומר שעבודה זה תפילה. עבודה זה עבודת הקורבנות. אבל בהר סיני בני ישראל לא עבדו, לא התפללו. לא, בלבד זבחים, שעשו זבחים, אבל זאת לא הייתה העבודה. למה התורה מתכוונת? מה הדרישה עם ישראל לעבוד? מה עשו? הם הגיעו להר סיני, עמדו להר סיני. אבל כשבני ישראל הגיעו להר סיני, נתאר לעצמנו, משה רבנו מכין את עם ישראל 7 שבתות תמימות תהיינה, ומעונים מדרגה לדרגה, אי אפשר מיציאת מצרים להגיע להר סיני. צריכים כוננות כל כך גדולה מבחינה רוחנית, ומשה רבנו ממשיך מאחורי בני ישראל ומודיע ומזהיר אותם, מחכים ל3 ימי הגבלה ואוטוטו הגיעו להר סיני. אבל מה עשו בהר סיני? מה קרה בהר סיני? משה רבנו עומד לעם, אבל מה כתוב? שהעם לא רק שיש, אנחנו לא יכולים להגדיר את זה בדיוק, אבל מה שכתוב לנו בחז"ל, פרחה נשמתם, ברחו, ולא יכלו לעמוד. ולא שלא יכלו לעמוד, אמרו, דבר, גם לא שמעו אפילו, אמרו, דבר אתה ונשמע ולא ישבל ואל יאמן השם. אז זאת גם המעמדה המפרש, משה רבנו היה צריך אחרי כל כך הכנה והכל בהגיע למקום הזה, פתאום הם בורחים. פתאום פרחה נשמתם בעולים, אז ויבן משה רבנו עלה לפני השם. אבל מה כתוב שם? והקדוש ברוך הוא אומר, התירו את אשר דיבר. את זה אני רוצה, זה הטוב. מי ייתן והיה זה לאהבה אמיתי, אותו עבודה, אותו דבר, זה נקרא עבודה. מה הייתה עבודה? מה עשו בני ישראל מעמד הר סיני? פחדו. לא סתם פחדו, אלא ברחו, אחר נשמתם, לא יכלו להחזיק מעמד. על זה, הקדוש ברוך הוא, משה רבנו שחשב שזה השברון הכי גדול, הוא אמר כבר, התירו את אשר דבר, זה מה שאני רוצה. זה הטוב האמיתי. למה? אנחנו כל כך מגושמים, שעבודה מתבטאת בצורה מעשית שאנחנו מבינים ועושים לנו את העבודה. אבל מה זו העבודה האמיתית? איזו עבודה שהרבנים הזאת תפילה. העבודה האמיתית, מה השם אלוהיך שואל מעמך כי אם ליראה את השם אלוקיך כל הימים. מה עשו במעמד הר סיני? הם פחדו. אבל מה זה היה? זאת הייתה היראה האמיתית. על היראה הזאת אומר הקדוש ברוך הוא, היטיבו את אשר דיבר. אבל היום, עכשיו שעומדים, שראו את האש הגדולה, ראו שאין ברירה אחרת, והכל,
אומר הקדוש ברוך הוא, אבל מי ייתן ויראה, והיראה הזאת יראה אותי כל הימים אשר חיים על האדמה. זאת העבודה, וזה מה שאתה עושה, זה היה מעמד הר סיני. איך במושג של ראש השנה מגדירים בדיוק מה זה מעמד הר סיני? אתה נגלית, המעמד הר סיני זה היה גילוי השכינה. אתה נגלית מעמד כבודך על הר סיני. פעם, כל העולם כולו הוא בעלם. אנחנו מאמינים ויודעים שקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הוא קיים, אבל אנחנו לא רואים, לא מאמינים ויודעים את זה, אבל הכל בעלם אחד. אבל יום אחד, פעם אחת בשנה הקדוש ברוך הוא, זה היה גילוי שכינה. ראו את הקדוש ברוך הוא, ולא יכלו להכחיש את זה, זאת המציאות. מה היה במעמד הר סיני? קולות וברקים בענן כלפי נהר ויחרד כל העם אשר ברוחני. היה פחד. מהו הפחד הזה? ציפור לא צייץ, זאת אומרת, אדם חי, יש לו את הדמיונות, יש לו את הרצונות שלו ואת הכל, את השאיפות שלו. כל מה שהוא מקווה והכל פתאום, הכל נעלם. ציפור לא צייץ, שום דבר, הכל דומם. מה שיש מכל העולם, רק דבר אחד, הוא צריך שם שלא שמעו את כל השם אנוכי, השם לא ככה אשר יצאתינו מארץ מצרים. מה זה גילוי שכינה שראו שבדבר, יש רק דבר אחד, זה מה שרוצה השם יתברך. השם, קולו של השם יתברך. האנוכי השם לא ככה. יש מגדירים, כמו שהתורה אומרת, וכל העם רואים את הקולות. בשתי קולות הראשונות, בדיברות הראשונות כתוב, כל העם רואים את הקולות, אומרים חכמים, שראו את הנשמע. מה שאין כמקום אחר, בדרך כלל רואים בעיניים ושומעים באוזניים. אבל פה ראו את הנשמע. אז היום במציאות אנחנו יכולים להבין שבאמת יש המציאות כזאת, שרואים את הקולות. היום אפשר להקליט את הקולות, רואים שזה דבר מוחשי. שאפשר, זה יגיע הזמן שנוכל גם לראות את הקולות. אבל אז ראו את הקולות. אבל למה הייתה הכוונה למציאות המיוחדת הזאת שכל העולם רואים את הקולות? שראו את הנשמע. אז יש דברים הפירוש שכך. לראות, רואים בטווח ראייה קצר, אבל רואים את המוחש. לשמוע, שומעים את הכל, אבל אתה לא יודע אם זה אמת או לא אמת. אבל לראות, רואים את המוחש. כשכתוב, כל העם רואים את הקולות, פירוש הדבר, כששמעו אנוכי, אמרו אנוכי השם אלוקיך, לא רק שמעו על השם אלוקיך, אלא ראו שאנוכי השם אלוקיך. ראו שהיה מציאות אחרת, ראו שזה המצב. שאמרו, הקדוש ברוך הוא אמר, לא יהיה לכם אחים הפעלה מכל של דבר, ולא ציווי והזרה, זאת מציאות שאי אפשר היה להכחיש אותה. זה הגילוי השכינה הגדולה ביותר. אבל הגילוי השכינה הזה, זה הפחד הגדול ביותר. כשאתה עומד מול האמת, אדם עם כל התכונות שלו, את כל המחשבות שלו, את כל הפנטזיות שלו, פתאום אין שום דבר. מה שיש רק דבר אחד זה כל השם יתברך, רצונו של השם יתברך, כל זה הפחד, אבל זה יראת הרוממות, זה לא העליונה ביותר. על זה אומר שאנחנו היטיבו את אשר דיבר. זאת העבודה. זאת העבודה שתעבדו את האלוקים את ההר הזה. אבל החוכמה היא שכולם שואלים, הרי אמרו נעשה ונשמע. אבל כשעמדו בהר סיני, כפי שאמרנו, לא רק שלא שמעו והכל ברחו והכל כפה, כתוב שם, והתייצבו בתחתית ההר, אומרת הגמרא, מלמד שכפה עליהם הר כגיגית. שאלת השאלה, עם ישראל כולם אמרו נעשה ונשמע, ואמרו ברצון, בהתחלה לפני כן, למה כפה עליהם הר כגיגית? מה העניין המיוחד הזה שכפה עליהם הר כגיגית? אבל הפירוש ככה כתוב, שנכון זה, מי ייתן והיה זה יראה אותי כל הימים אשר אתם חיים על האדמה. היראה באותו זמן זה היה דבר מציאותי, ראו את השם יתברך, זה הייתה גילוי שכינה גדולה והכל. הם הגיעו לדרגה שלא שייך אחרת.
גם האדם, בדרך כלל אדם בעל בחירה, בעל בחירה, כתוב גיבור את כוח עושה דברות כמו מלאכים. בלי אפשרות בבחירה, זהו זה ואין דבר אחר. אבל זה היה כשהם היו תחת האש הגדולה. אבל מי ייתן והיה ליראה אותי כל הימים אשר הייתם חיים על האדמה. לא רק בזמן שעומדים מול האש הגדולה. גם כשיצאו מזה, כשעברו וכשהיו לארץ והיו חיים כבני אדם, איך כתוב, אנשי קודש תהיו לי, לא בתור מלאכים. אז היו, כשעמדו במעמד הר סיני, היו מבחינת מלאכים. אבל אנשי קודש תהיו, כשאתם חיים על האדמה, אז תריש את העגלה. כשיהיה לכם את הניסיונות הקשים, אז תעמדו על זה. אז מי ייתן ואז נראה אותי כל הימים אשר אתם חיים על האדמה. לכן באמת, מה שאנחנו אומרים, שכל יום ויום יום מלאכם חדשים, וכל יום ויום, כל שנה ושנה, כשמגיעים להר סיני, שמגיעים לקבל את התורה ושומעים את עשרת הדיברות בספר התורה, צריכים להרגיש שאנחנו, את המעמד של הר סיני, ולהרגיש את היראה, את האשרים האמיתית, היראה הגדולה ביותר. ועל היראה הזאת שהקדוש ברוך הוא אמר, מי ייתן לו היה זה ליראה אותי, זה היה מעמד הר סיני. אבל כדאי גם לשים לב, מעמד בחג השבועות, מצד אחד עם כך, העבודה היא היראת השם, היראה האמיתית של גילוי השכינה, להרגיש את הקדוש ברוך הוא. אבל מצד שני, חג השבועות זה חג, ואנחנו מוצאים לשמחה. על חג השבועות, מה הוא מעמד? כתוב, שירנה ובנה בנות ציון במלך שלום בעטרה, שייתן הוא יום חתונתו או יום שמחת ליבו. מה יום חתונה של עם ישראל? מה הייתה האווירה הגדולה ביותר של חג השבועות? יציאת מצרים, זה היורסים והסתכלי לעולם, כפי שאמרנו בהצהרה. יצאנו ממצרים, אז עם ישראל נוצר. על זה יצרתי לידיעתי ישראל ביציאת מצרים, אבל מיציאת מצרים ועד מעמד הר סיני, זה התקופה של 7 הימים, 7 שבועות תהיינה, זה המעבר, מהאירוסים לחתונה. והאור החיים אומר, אלא 7 שבועות שלמעשה כמו שכלה סופרת 7 נקיים, ועוברת את המאבק של הקדושה, וכל כך עם ישראל 7 שבועות. תראיות תהיינה חלוקות שבעתיים שצריכים לא רק לצאת מ-49 שערי תרומה, אלא להתקדש עד להגיע להר סיני. וזה המעמד של הר סיני. המעמד הזה שנמצא ביום חתונתו ויום שמחת ליבו. אבל נשים לב, אם זה יום חתונתו ויום שמחת ליבו, מה אם ככה? התזמורת בחתונה הזאת. שמחה שמחים, אבל איזה תזמורת הייתה שם? במעמד הר סיני, כשעל זה נאמר שביום חתונתו ויום שמחת ליבו במעמד היראה הגדול ביותר, מה כתוב שפה במעמד בהר סיני? מה היה? קולות וברקים וענק והחיינת כל העם אשר במחנים. נשאלת השאלה, איזה שמחת ליבו? זה הפחד הגדול ביותר, ובקולות וברקים וענן כבד על ההר, מה היה שמחת ליבו של הקדוש ברוך הוא? איך אנחנו שמחים את הקדוש ברוך הוא? איך ביראה חתונה? אז באמת כך. אנחנו רואים זמן במתן תורה, זה זמן מתן תורה. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. זה לא אומר שאנחנו קיבלנו את התורה, לקבל את התורה, צריך לדעת לקבל לכל לא ביום מיוחד. וצריכים לדעת לקבל את זה. אבל הפירוש הוא ככה באמת. קלה, היא שמחה באמת שכבר יש בה את החתן ומשתלמת עם החתן. אבל הפחד שלה מה יהיה בעתיד. והדאגה שלה והעיקר שלה מה חשוב בעתיד. והצמחה וההצלחה תלויה רק בעתיד. ולכן זה צריכים את היראה ולהתכוננות האמיתית. וזה המעמד הר סיני. לכן
ביום הזה שאנחנו שמחים בקדוש ברוך הוא, מתקשרים בקדוש ברוך הוא, מרגישים את הדקות של הקדוש ברוך הוא, מה העובדה שאנחנו עושים באמת? היום במציאות אנחנו יודעים. ואפשר תגיד, שאלנו מקודם, מה מצוות היום בשבועות? רואים שבאמת כך עושים למעשה. זמן מתן בזמן חירותנו, אוכלים את המצות ומרגישים טוב ונוח ונחורים. בזמן שמחתנו בסוכות, יושבים בסוכות והמאמינים והכל שמחים. מה עושים בזמן מתן תורתנו? לומדים תורה. זאת המציאות. נכון שבמה עושים באמת אחד השבועות, יושבים כל היום ולומדים. אבל זה לא... זה דבר שרק שנים אחרי שנים לא כתוב בתורה בעיה. זה רק מנהג שהיה עכשיו להתקיים. פשוט אומר את דעתה. אז לכן באמת נכון שזאת המציאות, מה שעושים בזמן מתן תורתנו יושבים ולומדים תורה כל הלילה, אבל זה דבר מוכר יותר. אבל מה זה בזמן מתן תורתנו, כפי שאמרנו, יום יום שמחתנו, במה אנחנו מתקשרים לקדוש ברוך הוא, במה הדבקות שלנו עם הקדוש ברוך הוא בלימוד התורה. אבל לימוד התורה ודאי שאנחנו רואים כל יום ויום יום בעיניך חדשים. לכן באמת בעזרת השם שנקבל עלינו שניכנס בשמחה וטוב לבד. אנחנו אומרים במוסף אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ומה המעלה שלנו ואמרתנו מכל השונות, קידשתנו במצוותיך וקרבתנו מלכנו לעבודתך. הדבר החשוב ביותר, מהו במעמד הר סיני, אחרי שבחרת בנו והכל קרבתנו מלכנו לעבודתך, ושמך הגדול והקדוש עלינו קראת. לכן באמת ביום הזה באמת אנחנו צריכים להרגיש טוב, זה דבקות. זה היום שאנחנו מבקים בשם יתברך, במה מבקים בשם יתברך, בלימוד תורה, בשמחת התורה, ומקבלים עלינו באש השלם, בהגדה של פסח. כולנו אומרים, אילו קרבנו לסיני ולא נתן לנו את התורה דיין, וכולם שואלים. הרי כל העניין של מעמד הר סיני כדי לקבל את התורה. אבל הם לא נתן לנו את התורה, מה המיוחד הזה שאילו קרבנו להר סיני זה כבר מספיק. לא קרבנו את התורה. אבל כזאת, כפי שאמרנו, אילו קרבנו להר סיני, במעמד הר סיני היה את המעמד החשוב ביותר. במעמד הר סיני כתוב, וייחן שם ישראל כנגד העם, כאיש אחד ללב אחד. אבל במעמד הר סיני, כשהגענו להר סיני, אז עם ישראל כולו הרגיש כולנו אחד. וייחן שם ישראל כאיש אחד לאחד. אז זה אנחנו אומרים, אילו קרבנו להר סיני, עצם דבר שכולנו התאחדנו עם הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הרגשנו מרגישים זה לזה, זה כבר מספיק לנו וזה העיקר. ולכן, בחג השבועות, עם כל הדבקות בהשם יתברך, עם הקרבה להשם יתברך, עם לימוד התורה, צריכים לזכור טוב טוב שכולנו כאיש אחד אנחנו, שיכול לזכר אותנו, שנזכה לשנים טובות, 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 וכן יעשנו. אמן. בואו בכל בנות של השומר, חלק מלך לצורך, אני רוצה ונאמר אמן.
מי שברך אבותינו אברהם יצחק יעקב אשר אהרון אשר לא ישמור מצוות כל החלקים הזה ושהם ובניהם וכל שלהם מלכה דעלמא יברך אתכם ויזכה אתכם וישמע בכל צלותכם וכל חזקו לכל צערכם ויהיה מברך לאדוני בשעתכם ויגן בעדכם וספות שמוע לכם תאמינו ולכם אהבה ואחווה שלום ורעות ויסלק שנאת חינם ביניכם ויבלע כל לכם בטובה וכן יהי רצון ונאמר אמן. בכלל הברכה ישמעו את החווה חיה שיוונית ופרידה בת רבקה השם ישמעה ויצילה חודש משה ושר הזאת יצחק בן שלמה בן עדן הם בכל בעת האחד להם ירצון ואומר אמן. כל שנים רבות להם הגדולות. אנחנו מודים למרן הראשון לציון על המאמץ הגדול והאדיר שלו להגיע לכבודה של תורה ולכבוד הקהילה. פעם אחרי פעם אנחנו זוכים אותו, לקבל אותו כאן בבית המדרש, שקדוש ברוך הוא בעזרת השם יאריך ימים על ממלכתו בבריאות איתנה ונאורה מעליה.